300 צעירים מכפרי הסטודנטים של איילים ברחבי הארץ עלו היום לקריית שמונה לשפץ חורבה ישנה, לקראת הכשרתה למגורים לזוגות צעירים בעיר. דבר מדהים בעיניי, ממש ממש מדהים, וואו, אנשים באים בזמן שלהם החופשי ובונים את הארץ, דבר מדהים מדהים. בעיניי המטרה של זה ליצור משהו חדש, המשכיות של משהו. את מוטל הדרכים סוזן אין אחד בקריית שמונה שלא מכיר. כבר עשורים שהוא עומד שרוף ושומם. והמחאה החברתית של הקיץ האחרון העירה כמה אנשים במדינה שהבינו שמבנים ריקים יכולים להוות פתרון למצוקת הדיור. המטרה שלנו בשיתוף עם העירייה ועם הרשות לפיתוח הנגב והגליל והחטיבה להתיישבות היא בעצם לאפשר לחבר'ה צעירים לראות כביתם את קריית שמונה. דיברנו וראינו את זה הרבה במהלך הקיץ, כל הנושא של מחאת הדיור. ואנחנו רואים שיש דברים פה שקיימים, שאפשר להשמיש אותם, אפשר להחיות אותם, כדי שבן אדם יוכל לגור בצורה מכובדת גם במקומות הללו. אמרנו, זו הזדמנות להביא עוד זוגות צעירים לקריית שמונה, לגור בקריית שמונה. כבר היופי בו שהאנשים עצמם מקימים אותו, הם נקשרים אליו ומשתייכים אליו והופכים להיות חלק בלתי נפרד מהכפר. בדירות החדשות שבעוד מספר חודשים יהיו מוכנות למגורים, יחיו זוגות צעירים בוגרי כפר הסטודנטים של איילים בקריית שמונה. דם חדש של רוח צעירה יזרום בשכונה כאן, בדרך להגשמת החזון להבאת 300 אלף מתיישבים חדשים לפריפריה. יש לנו ארץ כל כך יפה, שכאילו כל כך חבל שיש את הנופים המדהימים האלה ונורא מעט אנשים רואים אותם. אז באנו ליישב אותם, להביא לפה אנשים, שירו שלא רק במרכז צריך... באנו ליישב את זה, להזמין אנשים, להפוך את המקום הזה יותר מזמין. שלא להם תרוצים למה לא לבוא. שלום לדני גליקסברג, סמנכ"ל עמותת איילים. אהלן, שלום. למה אנחנו צריכים עוד 30 יחידות דיור בקריית שמונה? אנחנו צריכים הרבה יותר. אם הייתה לנו את האפשרות בלוחות זמנים האלה לעשות יותר, היינו עושים יותר. ברור שאחד הדברים המרכזיים שמקום כמו קריית שמונה, כמו הרבה מקומות אחרים בפריפריה, צריכים, זה חבר'ה צעירים שמחליטים לבנות את החיים שלהם פה, שעל הגב שלהם נצליח לממש את הפוטנציאל של מקום כמו קריית שמונה. מי האנשים שהולכים לאכלס את המקום? אתם מציבים קריטריונים מסוימים? עקרון המקום מיועד לבוגרים של כפר הסטודנטים כאן בעיר בקריית שמונה. אני בהחלט מקווה שהוא ייפתח לעוד ועוד אנשים, זה תלוי כמובן בכמות המקומות שנעשה. כרגע יש מספיק בוגרים בכפר, חבר'ה שמסיימים את הלימודים שלהם בסוף השנה הזו ולקחו את ההחלטה להישאר בקריית שמונה ויעברו הנה. ובסופו של דבר המטרה היא שמקום כזה כן יהיה פתוח לכולם, הכל כמובן אל מול היכולת שלנו לאכלס מספר מוגבל של אנשים, אבל זוגות צעירים, בוגרי אוניברסיטה, זה מי שיהיה כאן. המחירים הולכים להיות אטרקטיביים במיוחד? אני מאמין שזה ינוע בין 400 ל... אני סתם זורק, אבל בערך בין 400 ל-600 שקל לאדם לחודש. אני לא מתחייב, אני עוד לא יודע. תגיד, דני, אנחנו מכירים פרויקטים אחרים של עמותת איילים גם בקריית שמונה ברחוב עולי הגרדום. פה אתם בוחרים לעשות מתחם סגור של העמותה ולא להתערבב בקהילה. קודם כל זה אל מול האופציות שקיימות בעיר. בסופו של דבר לשכונת עולי הגרדום נכנסנו בשיתוף יחד עם עמידר ובעצם שיפצנו את כל הדירות שיכולנו באותו מתחם. אין שם עוד כמות דירות כמו שאנחנו צריכים, אנחנו מדברים פה על סדר גודל של 30 דירות, זה יכול להגיע ל-60 איש, אין את היכולת להמשיך את זה בכלל ברחבי העיר, אין מקום. היום אם היה היינו בוחרים את זה, זאת אומרת פה זו ברירת מחדל, ברור שהיינו מעדיפים לעשות את זה בתוך השכונות הקיימות. מתחם שיכול להכניס 60 חבר'ה במכה ביחד, אין היום בעיר, אבל גם לזה יש, גם למתחם הזה יש יתרונות, כמו שאמרתי, זה יחזק את הקהילה של החבר'ה שיגורו פה כקהילה, ואין לי ספק שהיכולת שלהם להוביל שינוי בעיר רק גדלה ככל שהם חזקים יותר כקהילה ביחד, וזה שהם יגורו פה ייתן להם את האפשרות הזאת. עדיין אני אומר, זו ברירת מחדל. כך או כך, טוב שאתם כאן. דני גליקסברג, סמנכ"ל עמותת איילים, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה רבה.